ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. הערב יהיה לרפואת שמעה בת אהרון הינדי ושרה סבתלנה בת תמר, להצלחת עמנואל בן רבקה חזן, לזרע של קיימה להודיה בת שרה עצר. תודה מיוחדת לפעילי שופר גלאור בוזגלו צמח עצר ולהצלחת כל משפחתם, לעילוי נשמת ציון טל בן רחל, יוסף בן זוהרה והוריי היקרים, והרב חיים יעקבי בן חממה, ורפואה שלמה לרב עזרא בן סעדיה. תוריד קצת. ויאמר משה, ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי בן חור. זהו שאמר הכתוב, טוב שם משמן טוב. כמה הולך שמן טוב? מקיטון לטרקלין. ושם טוב הולך מסופו של עולם עד סופו. הפסוק אומר שטוב שם משמן טוב. והמדרש שואל, כמה הולך שמן טוב? הריח שלו. הוא אומר, מקיטון לטרקלין, מחדר קטן לחדר גדול. והשם טוב כמה הולך? הולך מסוף העולם ועד סופו. שנאמר, ויצא שם דוד בכל הארצות. אז רואים ששמו של דוד פקע בכל הארצות. שמן טוב נופל על המת והוא מבאיש. אם שמים שמן טוב עם ריח על מת, סוף השמן להבאיש, כי גופתו של אדם סרוחה מאוד. שנאמר, זבובי מוות יבאיש שמן רוקח. שם טוב נופל על המת אינו מבאיש. שנאמר, ויעל וישכב על הילד והחיה את המת. אליהו החיה את המת. אז שמו הטוב של אליהו, החיה את המת. אז שמן טוב שהוא על המת מסריח, מבאיש. אבל השם טוב, אפילו אם הוא יהיה על מת, יכול לחיות את המת. טוב היה שמותן של חנניה, מישאל ועזריה, משמן המשחה שנמשכו נדב ואביהו. חנניה, מישאל ועזריה היו שלושה צדיקים שהיו בבית המלכות של נבוכדנצר, והם לא אכלו מפדבג המלך, לא נתגעלו במאכלות אסורות, ולא הסכימו להשתחוות לצלם של נבוכדנצר, אפילו שהיה מותר, כיוון שזה היה לנוי ולא עבודה זרה, וכדי להציל את נפשם, היו יכולים, לפנים רק, אבל הם לא עשו כך. אז טוב היה השם שלהם, חנניה, מישאל ועזריה, שהם מפורסמים בעם היהודי, משמן המשחה שנמשכו נדב ואביהו, שני הבנים החשובים של אהרון הכהן, הם נמשכו בשמן המשחה בהיותם כהנים. היה להם יחוס חשוב. דוד שלהם היה מלך, משה רבנו, ואביהם כהן גדול. והם נמשכו לכהונה. אבל השם הטוב של חנניה, מישאל ועזריה היה טוב יותר משמן המשחה שנמשכו נדב ואביהו. שאלו נכנסו להקריב ויצאו שרופין, עדיין הם נכנסו להקריב שלא על פי השם, לא כאשר ציווה השם, ויצאו שרופים משם, הם נשרפו. ואלו, הכוונה לחנניה, מישאל ועזריה, נכנסו לכבשן האש ויצאו בשלום.
מסכם המדרש, טוב שם משמן טוב. מפה רואים ששם טוב עדיף על שמן טוב. וצריך ביאור, לא להנמיך את הכל, אלא רק את הטריבל קצת. דברי המדרש צריכים ביאור, כי למדרש היה קשה. איך משווים בכלל דבר רוחני לדבר גשמי? שם של בן אדם זה דבר רוחני. שמן זה דבר גשמי. אתה רוצה להגיד שיכול להיות ששמן שקונים במקולת הוא יהיה יותר טוב משמו הטוב של בן אדם? מה החוכמה של שלמה כשאמר טוב שם משמן טוב? מה זה לא פשוט? כך גם הובא ביפה תואר שהדמיון משם טוב לשמן טוב אינו עולה יפה, מאחר שאינם מסוג אחד ואין דמיון ביניהם כלל. לכן בערו חכמים שמדובר פה בשמן המשחה, לא בסתם שמן. שמן המשחה שמכתירים איתו לכונה. וטוב היה השם של חנניה מישאל ועזריה משמן המשחה של נדב ואביהו. זה מה שמדבר שלמה המלך, שגם שמן המשחה זה עניין רוחני. זה לא שמן אכילה, זה לא שמן בישול. זה שמן למשוח אותם למדרגה גבוהה ביותר של כהונה. אז אומר שהשם טוב הוא יותר מהשמן הזה, שמן המשחה. עכשיו לבאר את המדרש, יש שני סוגי אנשים. אחד שהוא בחינה של שמן, ואחד שהוא בחינה של שניהם, של שם. שניהם בני מעלה. מדובר בשני צדיקים בני מעלה. אחד הוא מסוג שמן, ואחד הוא מסוג שם. אלא אחד יש לו מעלת שמן, שמן המשחה, פירושו הגיע לזה מצד תולדתו, הוא בנם של אנשים גדולים וחשובים, יש לו ייחוס, כמו כהן, הבן שלו נולד כהן, לוי נולד לוי, בן של מלך, מלך. אז זאת אומרת, זה אומר שיש כאלה שיש להם ייחוס, זה נקרא אנשים עם שמן, עם ייחוס. אבל זה לא מכוח עצמו. זה לא שהוא זכה לדרגה שמייחסים לו בזכות עצמו. זה מעצם התולדה שלו, הוא נולד כזה. הוא לא עבד על זה. אבל הוא כזה. לא צריך לעבוד היום בשביל להיות כהן. אתה כהן כי נולדת לאבא כהן. אבל עבדת על זה? יכול להיות שאתה יכול להיות כהן הדיוט וגם כהן אהבל. זה לא אומר. אז יש לך ייחוס, אבל מה הוא שווה? אבל יש אדם שיש לו מעלה של השם, שהשם שלו זה העצם, עצמו, עצמותו. הוא הגיע למעלה ולמדרגה מצד עצמו. אף אחד לא עניק לו את זה, הוא לא נולד עם זה. הוא עבד על זה. מצד העבודה שלו והגיעה שלו בעבודת השם, הוא קנה שם. עכשיו אם נסתכל על שני האנשים האלה שהם בעלי אותה מדרגה אנחנו מדברים עכשיו. אנחנו מדברים עכשיו על בן אדם שהוא יש לו ייחוס, אבל באמת הוא צדיק גם. יש לנו אחד שאין לו שום ייחוס, הוא יהודי פשוט, ישראלי, אבל הוא עבד על עצמו להיות צדיק, ושניהם נגיד באותה דרגה. כלפי חוץ אין שום הבדל ביניהם. אבל כשהם ייפגשו עם הניסיונות, כשיבואו עליהם ניסיונות, אז אפשר להכיר את ההבדלים במדרגות והשוני במעלות. כך אמר דוד המלך עליו השלום, כשהבדיל בין צדיקים לרשעים. על הצדיקים הוא אמר והיה כעץ שתול על פלגי מים.
לא כן הרשעים, כי אם כמות אשר תדפנו רוח. אז הוא מדמה את הצדיק לעת שטול, על פלגי מים תמיד הוא יונק מים, ותמיד הוא פורח ומתרבה ומביא פירות. אבל הרשעים הם כמות שהרוח מעיפה אותו מעבר לעבר, אין להם מקום קבוע, אין להם מעלה קבועה, אין להם, יכול להיות היום כאן, מחר כאן, היום הוא יכול להיות פה ומחר יכול להיות שם. באר את זה אחד מגדולי חכמי המוסר, כי כמו שהמות בעת שהוא מונח במקומו אפשר לחשוב שהוא גם כן מושרש טוב באדמה והוא יציב, אין רוח אז חושבים שהוא תקוע באדמה היטב. כך מדובר על אדם שבעת שהוא במקומו, שהוא עדיין במקום שלו, בסביבה הטבעית שלו, אז הוא במצב רגיל ואפשר לטעות ולחשוב שגם הוא מושרש ועומד חזק. אבל כשיבוא הרוח הניסיון, היא תדפנו ולא ניכר מקומו ומעלתו כלל. כי העיקר תלוי בעת שהרוח באה, וזה הניסיון. זאת אומרת, אדם רציני הוא לא משתנה, גם אם יהיו רוחות עזות, גם אם יהיו שינויים כאלה ואחרים, הוא אדם יציב. החלטה שלו זה החלטה, דבריו הם דברי אמת, כוונתו היא אמיתית. זה לא בא מישהו משכנע אותו כך הוא מתחלף, בא עוד אחד משכנע ומתחלף. לא, הוא קבוע במקומו. ועל זה כתב המדרש שלושה חילוקים, בין המעלה של שמן לשם. מתי זה ניכר? בשעה שהם נפגשים עם הניסיונות. מישהו במדרגת שמן, מה אמר המדרש? ששמן טוב הולך מקיטון לטרקלין בלבד. יש לו גבול מצומצם למדרגתו. המעלה שלו אינה אלא בעת שהוא נמצא בתוך הסביבה, בין ההורים, המכרים, חברים, ידידים, יודעים, אבל כשיוצא מגבולו ויוצא מתחום סביבתו, בא רוח ומבלבלת אותו. זאת אומרת, אם ניקח לדוגמה בן של אדמור, שיש לו את הבית כנסת שלו, ותמיד הוא נכנס בחליפתו, ומתפלל ומתנדנד כראוי, ומתפלל בכוונה, הכל טוב יפה, זה תמיד שהוא קבוע במקומו. אבל אם יוציאו אותו ממקומו ויטלטלו אותו לשיקגו, ואין לו כבר את הקהל של החסידים והכל, והוא כערער בערבה עכשיו נכנס לבית כנסת או משהו זה, האם הוא ישמור על מדרגתו כמו שהוא בסביבתו, או שהוא ישתנה לאט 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 ויפול ממדרגתו? אבל מי שיש לו מעלת השם, שזה שם העצם, שהוא בנה את עצמו, והמעלה והמדרגה שלו זה מעצמיותו, הוא יכול ללכת מסוף העולם ועד סופו, ואפילו ילך בכל העולם כולו, יעמוד בצדקו, כמו שמצינו אצל יוסף. הוא יוסף שהיה רועה את הצון, והוא יוסף שהיה במלכות, הוא לא השתנה לרעה כלום. הפוך, הוא השפיע ממהותו, ממציאותו, על כל העולם כולו. למה? כי הוא עבד על עצמו. זאת אומרת, יש הבדל, אפילו שני צדיקים שווים, אבל אחד הוא קנה את זה לא בעבודה עצמית, אלא מכוח טבעו ומקומו בסביבתו. אז בסביבה הטבעית שלו הוא יישאר צדיק, אבל אם יטלטלו אותו ממקום למקום, או יבואו עליו תהפוכות החיים, או הוא ייתקל באנשים זרים ומוזרים וכו' וכו', אפשר שהאדם הזה ירד ממדרגתו.
אבל מי שקנה השם בזכות עצמו, אי אפשר לטלטל אותו, אי אפשר לשנות אותו, הוא זה הוא בכל מקום בעולם. שמן טוב, עוד דוגמה מביא המדרש, נופל על המת מבאיש. עכשיו בדוגמה שלנו מה יהיה? אדם מתחנך הרבה ורוח העולם לא מזיק לו. אבל בכל אופן זה רק בחינה של שמן. מתי יהיה לו מבחן? כשהוא ייפול על מת. מה זה מת? הרשעים קרויים מתים. כשהוא ייפגש בחייו עם רשעים שקרויים מתים, נגיד רשע ואפיקורוס, הוא יושפע מהם והם יקלקלו אותו. זאת אומרת, אם הוא יישאר במחיצתם הרבה זמן, הוא לא ירומם אותם, אלא הוא ירד איתם. למה? כי אצלו זה נובע מייחוס, לא מעבודה עצמית. אבל מי שיש לו שם, שם העצם, מעלתו עם העצמיות שלו, גם כשהוא נופל על מת, הוא לא מבאיש. כשהוא בא במגע עם רשעים, לא רק שהוא לא מושפע מהם, אלא הוא יכול גם להחיותם, לתקנם, להחזיר אותם בתשובה. כי אצלו זה שם עצמי, הוא עבד על עצמו. ממילא הוא לא מושפע, אלא משפיע. בעוד שאדם דתי שגדל כדתי ויש לו ייחוס מהבית, הוא לא יוכל להתמודד איתם. אז בעת הניסיון, רואים את ההבדל בין אלה לאלה. ולצערי הרב שמעתי שיש מי שמבטרים על בעלי תשובה ובעלי בתים ורוצים שיהיו במחיצתם רק אברכים. ולא מבינים מהי המסירות נפש של מי שחזר בתשובה לבטל את יצרו, לחוף את יצרו, לשעבד את יצרו. זאת עבודה אמיתית, זה לקנות שם בזכות עצמו. זה לא דתי בלידה. ואלה באמונה חזקים יותר, אמיתיים יותר, מאלה שגדלו דתיים תמיד. למה? כשבא עליהם ניסיונות, הם לא יכולים לעמוד. כי אלה ויתרו על הכל, ויתרו על החיים הקודמים, חלק ויתרו על משפחה, חלק על עבודה, הפסידו מאות אלפי שקלים בשינוי הזה, מוכנים להחשב כאנשים שלא מבינים, יש להם דחייה מקהל מסוים, והם נלחמים. האנשים האלה קנו לעצמם שם. וכשהם התמודדו מול פוקרים ואפיקורסים, הם ידעו מה לענות להם. אבל דתי לא יוכל לעמוד מולם. אז זאת אומרת, מי שקנה שם, אז אצלו בשעת המבחן והניסיון הוא יעמוד הרבה יותר מאשר מי שהוא בעל ייחוס. מישהו במדרגת שמן טוב, כמו נדב ואביהו, אפילו שהם נכנסו להקריב בקודש הקודשים, גם שם אפשר להיכשל ולהקריב אש זרה ולצאת שרוף. אבל מישהו במדרגת שם העצם, שכל הגדלות שלו עם העצמיות שלו, מעבודתו, מגיעתו, גם שיכנס לכבשן האש במקום של סכנת נפש, אינו ניזוק ויוצא בשלום. הנשיאים מצינו שחסר משמם אות יוד. כתוב נשאם, לפי שנתעצלו מתחילה נחסר אות משמם. שהחסרון היה בעצמיותם, לכן נחסר מהשם העצם שלהם אות. וזה העניין של הפרסום של בצלאל. ראו קרא השם בשם בצלאל, שפרסם הכתוב את מעלת שם העצם שלו. ראו קרא השם בשם בצלאל, בשם שלו. זה השם, שם העצם שלו, בצלאל. שמעלתו הייתה מעצמיותו. רק אחר כך כתוב, בן אורי בן חור למתי יהודה. רק אחר כך היחוס.
אבל קודם כל השם שלו. אז אם כן, אנחנו רואים שיש הבדל גדול בין מישהו מיוחס למי שקנה בעצמו את שמו. עכשיו בואו אנחנו נלמד סוגיה שהיא קשורה לימים האלה, וכמו שאני אמרתי, מחר אני יודע הודיע מה לעשות לגבי הבחירות, אבל בינתיים בואו נלמד מי ראוי להיות פרנס על הציבור. זו סוגיה שצריכים לדעת אותה, מי ראוי להיות פרנס על הציבור. אמר רבי יצחק, אין מעמידין פרנס על הציבור, אלא אם כן נמלכים בציבור. לא מעמידין פרנס מנהיג על הציבור בלי להתייעץ עם הציבור, לשאול מה דעת הציבור. הציבור מחליט מי יהיה פרנס עליו. לא פרנס מחליט לאנשים, אתם תצביעו לי מכוח כך וכך, ואם לא, אז כך וכך. אם לא, נסגור לכם את הכולל. אם לא תבואו לכאן, נסגור לכם את הכולל. לא. לא כמו שהיום כתבה אישה שהבת שלה לומדת אצל יפה דרעי בסמינר, והיום, באתמול, הכריחו אותם, החלו אותם לאוטובוסים בשביל לטפל בקמעות ובכל מיני דברים כאלה. היא אומרת, לא שלחתי את הבת שלי שתלך לסמינר בשביל להיות במפלגה כלשהי. שלחתי אותה ללמוד, באיזה רשות משתמשים בה? הציבור צריך לבחור. שנאמר, ראו קרא השם בשם בצלאל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה, הגון עליך בצלאל? אמר לו, ריבונו של עולם, אם לפניך הגון, לפני לא יכול שכן. אמר לו, אף על פי כן, לך אמור להם. הלך ואמר להם לישראל, הגון עליכם בצלאל? אמרו לו, אם לפני הקדוש ברוך הוא ולפניך הוא הגון, לפנינו לא כל שכן. תשמעו דבר מדהים, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תגיד לי משה, בצלאל הגון עליך שהוא יבנה את המשכן? מה אומר לו? אומר לו משה, ריבונו של עולם, אם לפניך הוא הגון, מה השאלה? ודאי שלפני הוא הגון. אמר לו, תשמע, אפילו שאתה אומר שהוא הגון, ואפילו אם אני אומר שהוא הגון, אף על פי כן לך אמור להם, לעם ישראל, תשאל אותם. הלך ואמר להם לישראל, הגון עליכם בצלאל? אמרו לו, אם לפני הקדוש ברוך הוא ולפניך הוא הגון, לפנינו לא כל שכן. חכמים מזכירים את בצלאל לשבח ומכנים אותו פרנס טוב, והוא בין שלושה דברים שמכריז עליהם הקדוש ברוך הוא בעצמו. פרנס טוב מכריז עליו הקדוש ברוך הוא בעצמו. זה מה שכתוב בפסוק, ראו כי קרא שם בשם בצלאל וכולי. אז זאת אומרת, מי קרא לו? השם. טוב, אמר רבי יצחק, אין מעמידים פרנס על הציבור, אלא אם כן נמלכים בציבור, שנאמר, ראו, קרא השם בשם בצלאל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, הגון עליך בצלאל. אמר לו, ריבונו של עולם, אם לפניך הגון, לפני לכל שכן. אמר לו, אף על פי כן, איך אמור להם? הלך ואמר לו, ישראל, הגון עליכם בצלאל. אמרו לו, לפני הקדוש ברוך הוא, לפניך הוא הגון, לפנינו לכל שכן. טוב. עכשיו, מהדרשה הזאת של רבי יצחק, אנחנו לומדים עיקרון חשוב. נקבע כאן בגמרא שאין ממנים פרנס על הציבור בלי להימלך בציבור ולקבל את הסכמתו לאותו מנהיג. העיקרון הזה מציג תפיסה שונה ממה שנדמה על פי פרשנות מקובלת, ששלטון מלוכני הוא בהכרח שלטון כפייתי דיקטטורי. על פי האמור כאן, מלך
הוא גילוי הרצון והסכמה של הציבור המונהג, אחרי שהכל התייעצו בדבר. בצלאל לא התמנה לתפקיד שלטוני רגיל. המשימה שהוטלה עליו ממוקדת ומוגבלת בזמן. על פי המסורת של חכמים, בצלאל בנה את המשכן בזמן קצר מאוד, 70 יום. מתו בתשרי עד כ"ה בכסלו. בכל זאת, היה צורך בהסכמת העם, מאחר שהמשכן זה לא ביתו הפרטי, ואין הוא נקרא בשום מקור במקרא, או בחכמים זיכרונם לברכה, משכן בצלאל. בצלאל בונה את המשכן בצו השם, אך גם בשם עם ישראל ובשליחותו, ולכן מינויו חייב להיות מוסכם על ידי הכל. גם לאחר שהקדוש ברוך הוא קבע שהוא הראוי והמוכשר מכולם. ומסורת מאוחרת בחכמים למדת שבפעם אחרת דרש בצלאל עצמו ממשה רבנו לקיים בחירות על מנת שיהיה ברור שהעם מסכים למינוי נציגיו. זה מופיע במדרש הגדול במדבר י' כ"ו. כיוון שאמר לו הקדוש ברוך הוא משה, אספה לי 70 איש, עמד משה והלך לו אצל בצלאל, אמר לו, מה אתה ממליכני? אמר לו בצלאל, עשה פתקים, כמו בבחירות, תעשה פתקים. מיד עשה כן וכו' וכו', וחזר ונשקו לבצלאל על ראשו ואמר לו, אשריך יהודה שיצא זה מחלציך. עכשיו צריך לדעת, שההנחיה העקרונית של רבי יצחק שאין ממנים פרנס על הציבור אלא לאחר שנמלכו בו מתקבלת כדבר מחייב גם כשמדובר במינוי של רב, דיין, חזן או תוקע. שאלו את החתם סופר על ידי גבאי קהילה כיצד עליהם לנהוג ברב על קהילתם מטעם השלטונות ללא הסכמת הקהל. מה הדין? הם שואלים. יש רב שהשלטונות מינו אותו בלי הסכמת הקהל. מה הדין? חתם סופר עונה. הרב הזה, אם גובהו כארזים וחסון כאלונים, לא יפה עשה בעמיו לעלות על גפי מרומי קרת. זאת אומרת שהוא עולה על חומות העיר בחוזק יד. והיה חוכמתו בתלמוד, הלא כה אמרו במסכת ברכות נונהה, אמר רבי יצחק, אין מעמידין פרנס על הציבור אלא אם כן נמלכין בציבור, מעתה ישפוט אדם. אם מצלאל שהיה מלא בחוכמה ובתבונה ובדעת ציווה עליהם הקדוש ברוך הוא על ידי שלוחו הנאמן משה רבנו עליו השלום ולא רצה להכריחם להתמנות שלא בשאלת פיהם ברצונם, אז איך יתמנה שום אדם בשום התמנויות מבלי שאלת פי ורצון רוב הקהל? תשובה של חתם סופר. אחר כך חתם סופר אומר שאם השלטונות מינו אותו יש לה מינוי תוקף אצל אומות העולם מהכלל של דינה דמלכות הדינה, אבל גם זה הוא מציב עם תנאים. הדיין מחויב להודיע לשררה לשלטון שאין רצונו לקבל על עצמו התמנויות זו שלא ברצון הקהילה. חובה מוטלת עליו. רק אז אם השר כופה הוא על כך, אז דינה דמלכות הדינה בחוץ לארץ. אך אם לא הודיע הדיין לשר כך, ומכל שכן אם הוא בעצמו ישתדל לעשות לעצמו את הממשלה להיות מושל על הציבור, הרי הוא אדם שאינו הגון. ולא רק שאינו הגון, מצווה להודיע לשר
שהדיין הזה עושה שלא כהוגן, ולא יושב על כיסא ישראל, ולא ידרוך בארמנותינו. זאת אומרת, אפשר להודיע לממשלה, לשלטון, שהאדם הזה עושה שלא כהוגן, ולא יושב על כיסא ישראל, ולא ידרוך בארמנותינו. זה תמצית דבריו, שמצד אחד יש צורך בהסכמת הציבור, מצד שני, במקום שיש דינה, דמלכות הדינה, אז יש סמכות וכוח לשלטונות לקבוע מי יהיה הרב, אבל חובתו של הרב להודיע לשלטונות, שהוא מבקש שהמינוי יהיה על דעת הציבור, ואם לא עשה כן, הרי פסל על עצמו מלהיות רב. אז כל מה שמכריחים היום אנשים להצביע כך או לעשות כך וכו', זה נגד מה שכתוב. עוד נקודה, על מעמדם של דיינים שמונו מטעם השלטונות, כותב הרב משה ישראלי שתי דעות, הרמו, כותב שתי דעות. דעה אחת עקרונית, אם דיין מונה מטעם השלטונות, ואין הוא לרצון הציבור, אין כל ערך לבחירתו, אלא אם כן הציבור ירצה בו. דעה אחרת היא, אם מדובר בדיין שהוא ראוי לתפקיד, בשל היותו תלמיד חכם, ובעל ידע מתאים, ובעל יכולת לפסוק ולהורות, בוודאי שהוא לא עובר על הפסקים שלו, הוא עושה נגד התורה, אז יש תוקף הלכתי למינוי הזה, במקום שדינה דמלכות הדינה, להושיב דיינים ושופטים מי שירצה. אבל הוא אומר מכל מקום גם לדעה הזאת, מי שעושה זה בלא רשות הקהל, מצער הציבור בעתיד ליתן את הדין. יוצא שאי אפשר שיתמנה פרנס או דיין או רב על הציבור בלי הסכמת הציבור. הרב אברהם יצחק הכהן קוק מציין בפירושו ללכות דיינים על פי דברי הגאון מבילנה, שכל ההנחיות האלה מקורן גם כן בסיפור שלמדנו על בצלאל בן אורי בן חור. צריך שיהיה מתמנה על ידי המלכת הציבור, ואפילו מי שממונה מעת המלך, שהרי בצלאל נתמנה ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ומכל מקום הראה הקדוש ברוך הוא תורה לדורות, שצריך המלכת הציבור, וקל וחומר לממונה על פי מלך בשר ודם, שצריך המלכת הציבור, ואסור לו לעמוד במינויו להיות עליהם פרנס בלא הסכמתם, אף על פי שבעצמו הוא ראוי לכך. כך מופיע בבאר אליהו עמוד מהם. המסורת של חכמים זיכרונם לברכה על דרך מינויו של בצלאל כבונה המשכן היא עיקרון מכונן ביחסי מנהיג ומונהגיו, מנהיג שלטוני או מנהיג דתי. ייתכן שהמועמד הוא הראוי והמתאים מכל אחד אחר לתפקיד, וייתכן שכל אדם אחר שיתמנה על ידי המונהגים יהיה פחות טוב ממנו. אף על פי כן, רצון הציבור הוא הקובע. רבותיי, זה פצצה מה שאני מטיל פה. עכשיו אני מבאר לכם דבר מדהים. בספר השלה הקדוש, בספר שמות, פרשת כי תישא בדרך חיים תוכחות מוסר. הוא אומר ככה, ראה קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור, פקח עיניך וראה. מי שזוכה להיות מנהיג בישראל, איך צריך להיות מלא בחוכמה ותבונה ודעת, אבל גם צריך להיות הגון בעיני אלוהים ואדם.
והוא מביא את הגמרא הזאת שלנו בברכות פרק הרואה דף נ"ה. אמר רבי יוחנן, אין מעמידין פרנס על הציבור אלא אם כן נמלכין בציבור, שנאמר ויאמר משה אל בני ישראל, ראו קרא אדוני בשם בצלאל בן אורי וכו'. ועכשיו קשה. עם ישראל אמרו, אם לפני הקדוש ברוך הוא ולפניך הגון, אז זה קשה. כי יהודה ועוד לקרא, אם השם אומר צריך עוד סמך שאנחנו נגיד, הרי אתה יודע הקדוש ברוך הוא יותר טוב מאיתנו, מי זה בצלאל? מי יודע כמו הקדוש ברוך הוא? אז אם אתה אומר שהוא ראוי, ואם משה אומר שהוא ראוי, מה צריך לשאול אותנו? הרי זה פשוט, לא? ועוד דבר, עוד קשה לפנינו, לא כל שכן. מה זה כל שכן? אלא כדבריך צריך להגיד, ודאי, אנחנו כדבריך. אלא צריך להבין שיש הגון מתחלק לשלושה עניינים. אחד, מעשה הגון שהוא באמת הגון, והכל מודים שהוא הגון. אחד עשה מעשה, אי אפשר להגיד שהמעשה לא הגון. לדעת כולם, המעשה הגון. זה סוג מעשה הגון. סוג אחד. אבל יש סוג שני. לפעמים המעשה הגון רק כלפי שמיה. אבל הרואה סובר שהמעשה לא הגון. למה הוא סובר שהמעשה לא הגון? מחוסר הידיעה, שהוא לא יודע מה נעשה פה בדיוק, למה נעשה וכו', או באיזה סיבה שהוא לא יודע בכלל, טעו אותו, שקרו אותו, לא משנה, אז הוא אומר זה לא הגון. אז זה סיבה שנייה שיכול להיות מעשה הגון או לא הגון. הגון אחד זה הגון שכולם מסכימים. הגון שני זה הגון שהשם מסכים, שם יודעים שהמעשה הגון, אבל בני האדם לא רואים את זה הגון. חושבים שהמעשה לא הגון. מאיזה סיבה? אבל זה נקרא הגון. לא בעיניהם של הקהל. כלפי שמיה. אז זה שני מינים של הגון באופן נגלה, שבני האדם רואים. הראשון הם רואים ומסכימים שהגון, השנים לא מסכימים הגון. אבל זה הגון. למה הגון? כי בשמיים יודעים זה הגון. זה שני מעשים גלויים שהם נחשבים הגון. אבל יש עוד שלישי, הגון שלישי. הכוונה הגונה לשם שמיים, ולא על מנת שיקראו לו רב, או כל מיני סיבות שהוא יהנה מהם. ועל זה אמר משה רבנו עליו השלום לקדוש ברוך הוא. אמר לו ריבונו של עולם, אם לפניך הגון, הכוונה בבחינה השלישית שאמרנו עכשיו, שהוא מתכוון לשם שמיים, זה אף אחד לא יודע למה מתכוון הבן אדם בלב שלו. זה רק השם יודע. אם אדם מתכוון לשם שמיים או לא מתכוון לשם שמיים, זה רק השם יודע. אז אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם לפניך הגון, שאתה יודע מה הוא מתכוון, וזה דברים הרי שמסורים ללב, שהיה יכול להיות שנסתרו אינו כנגלהו, ועם כל זה הוא הגון, זאת אומרת מבחוץ אנחנו רואים לא הגון, אבל אתה יודע שהוא כן מתכוון למעשה הגון, מכל שכן לפי הנגלה אני רואה הגון. אז מה אני אומר? אם אתה רואה את הנסתר שלו, ואני כל שכן שרואה שהוא הגון גם בדברים הגלויים, אז ודאי וודאי שהבחירה שאתה אומר לנו היא בחירה טובה. בישראל אומרים, אם לפני הקדוש ברוך הוא הגון, כשהוא עושה מעשה טוב גלוי, שזה גלוי לפני השם, שאז הנסתר הוא כמו גלוי אצל הקדוש ברוך הוא, ואתה מעיד שכל המעשים טובים, הנגלות הם הגונים,
אפילו אם נראה לנו לפעמים באיזה מעשה שהוא לא אגון, אתה מעיד שכולם, כל המעשים שלו אגונים, ואנחנו הטועים, והקדוש ברוך הוא מעיד שכל טוב שהוא עושה, הנסתר והגלוי אותו דבר, אז ודאי וודאי שזה נקרא הגון. יוצא שצריכים שלושה מקרים של הגון. מקרה אחד, שהפרנס הוא הגון, מה זה? שרואים שכל מעשיו הם הגונים, אין טענה. יש מקרה שני, שרואים שהמעשה לכאורה לא הגון, אבל באמת הוא הגון. כי לא יודעים בדיוק מה סיבת המעשה כך או אחרת, לא יודעים. ודבר נוסף, זה מה שאנחנו לא רואים בכלל, ורק השם יכול להעיד אם האדם הגון או לא הגון, כיוון שהוא רואה את הנסתר ואת כוונת הלב, ואנחנו לא רואים. אבל זה יכול להיות שזה הגון, למרות שלא רואים לא הגון. אז עכשיו זה הסיבה שצריך גם להימלך בציבור. זאת אומרת שלא רק שהשם ידע בפנימיות שלו הגון, לא מספיק שמשה רבנו בעצמו יבין שהוא עושה הגון, צריך שגם הציבור יראה שהוא עושה הגון. זה פרנס הגון שיהיה על הציבור, ואם יש כזה אז ממנים אותו. אם הוא לא עומד בקריטריונים האלה, אז כבר השמענו מה דעת הפוסקים בעניין זה. ועכשיו אני רוצה להגיד לכם דבר שהוא מאוד מאוד כואב. אני חשפתי פרשה, כרגע היא נמצאת באתר שופר.tv, בעניינים כאלה ואחרים שמהם נובע שבעצם מי ששולט במועצת החכמים זה דרעי, הנקרא דורעי. וכמובן שתמיד אומרים שמה פתאום, הוא נשמע למרותנו והוא עושה הכל, והוא אומר כמובן הכל זה מועצת, וככה הוא עיף את ניסים זאב וככה הוא מעיף את כולם. אבל יש הקלטה עכשיו שפרסמנו שבה מתברר שלא רק שהוא לא נשמע, הוא גם מאיים על הרבנים וצועק עליהם, ואומר להם לעבור עבירות פליליות. אבל על זה אתם תשמעו לבד, כי אני לא רוצה שהערב הזה יהיה מוקדש לזה. אתמול בערב שמענו את ההקלטה בפרשה היא שם, זה גם בבגץ. הסיפור הזה שאני אומר לכם, הוא נמצא כבר בבגץ. במעורב בו הראשון לציון, במעורב בו הרב יצחק יוסף, במעורב בו רבנים נוספים, ראש בתי הדין בירושלים, הרב שרגה, יש עוד רבנים מפרדס חנה וכו'. בקיצור, סיפור לא יאומן כי יסופר. זה לא ייגמר טוב בקיצור הסיפור הזה. אבל בואו תשמעו על הנושא הזה של המועצת, איך זה עובד. ואני שמעתי הרבה הקלטות, אני לא יודע אם הגיע אליכם פה דיסקים סיר למעלות. הגיע אליכם? לא שמעתם. טוב, חפשו לכם סיר עכשיו. מכל מקום, נשאלת שאלה, למה איוב נענש בייסורים קשים כל כך? כידוע היה פרעו היה לו שלושה יועצים, בלעם, איוב ויתרו. אלה שלושת היועצים שלו. גם הוא הבין שצריך מועצת. מועצת החכמים, היה לפרעו מועצת החכמים. עכשיו, מה היה שם? הוא ביקש עצה איך להרוג את היהודים, איך הם לא יולידו את מושיען של ישראל. אז זה לא יפה שהוא המלך, החכם הגדול, המפורסם, הידיים שלו יהיו בדברים מלוכלכים. אז זה לא הוא, זה המועצת החליטה, זה לא הוא, המועצת. אז עכשיו נשאלת השאלה, למה איוב לקה בייסורים, ייסורי איוב? הטעם
שפרעו קרא לאיוב, זה לא היה רק להתייעץ, אלא פרעו היה צריך את השם של איוב כדי לחתום על הגזרה. הוא רצה חתימות משלושת רבני המועצת. אם אין חתימות של המועצת זה לא טוב, הכל יחזור עליו, שהוא בעצם הרשע הגדול ועושה את הכל. אז הוא צריך מועצת. פרעו לא רצה ששמו יהיה מוזכר לרעה על גזרה נוראה זו, להשליך את הילדים הזכרים ליאור, והוא רצה להסוות את רשעותו ולהשוות לעצמו פנים של צדיק. לכן הוא קרא לשלושה גדולי הדור הידועים והמפורסמים. אחד זה היה בלעם. מי הוא היה? הוא היה ידוע בכל האומות כנביא, הנביא הגדול של אומות העולם. נו, אחד כזה במועצת, אפשר להגיד זה לא טוב? השני זה היה איוב, שהוא היה איש ציבור מפורסם במושל ידוע. ואיוב היה מחלק אוכל וכסות ומזון לכל עובר והולך ושם, כמו אברהם. אז זה בן אדם שעושה חסדים כאלה גדולים, איש ציבורי כזה, אדם מפורסם כזה, מושל מפורסם, זה טוב במועצת. והשלישי זה היה יתרו. יתרו היה כומר, אפיפיור, כומר גדול, ומנהיג רוחני נודע. היה לו ישיבות לעבודה זרה. אלה שלושת המועצת של פרעה. הוא רצה שהם יחתמו על הגזרה, הבה נתחכמה לו להשליך את כל הילדים ליאור. כך הוא ירוויח שהשם שלו יהיה נקי, והגזרה תתקיים על ידי שלושה מנהיגים מעורצים בקרב העולם שיחתמו על הגזרה. איך הם נהיו מעורצים? פרסום ופרסום ופרסום, וכל הזמן אומרים מועצת, מועצת, מועצת. ממילא זהו, אין משהו אחר, רק המועצת היא המחליטה, המוסמכת וכו'. מה קרה? איוב שתק. בלעם יעץ. אמר, הבה נתחכמה לו. איוב שתק. יתרו ברח. מהמועצת מה נשאר? בלעם שיעץ, יתרו. שתק, וסליחה, איוב שתק ויתרו ברח. למה איוב שתק? הוא לא רצה שישתמשו בשם שלו על הגזרה של להרוג את הילדים, אז הוא שתק. אם היה צועק ומגלה דעתו נגד הגזרה, לא היו יכולים להשתמש בשמו על הגזרה הזאת. אתם יודעים, היום מזייפים מכתבים, ואם בן אדם שתק ולא אמר שום דבר, אז משתמשים בשם שלו, אומרים, הנה הוא חתם, הנה הוא חתם. רק אם הוא יקום ויגיד, אני לא חתמתי, זה שקר, זה מזויף, זה לא היה, זה לא זה, אז אי אפשר להשתמש בשם שלו. אם הוא יצעק, יתפרסם שהוא נגד, לא יוכלו להשתמש בחתימה שלו. אבל אם הוא שתק, יכולים להשתמש בחתימה שלו. לכן הוא נענש בעונש נורא. מה העונש? אתה שתקת, אז זה אפשר את החתימה ברוב קולות. בלעם שיעץ, אתה ששתקת השתמשו בחתימה, ואז היה שניים מתוך שלושה, אז עברה גזרה. לפי זה גם יבואר למה יתרו זכה לשכר גדול שהוא ברח. אדרבה, בשעה כזאת היה צריך לנהל מלחמה נגד פרעו ולמחות בו ולא לברוח. תלחה, תגיד מה פתאום לרצוח עם. אבל לפי דברנו זה יהיה מבואר עכשיו. השלוחים של פרעו רדפו אחרי יתרו ולא ויתרו לו על החתימה. לא ויתרו לו על החתימה.
היום מכריחים אנשים לחתום, מכריחים אותם לדבר, מאיימים עליהם, דברים איומים נוראים. הרב בקשי דורון מסכן, לא רצה לבוא לכנס ביד אליהו. הקים אותו מהמיטה והביא אותו וקיבל טלפון מאחד מהבכירים מהמועצת, אמר לו, אנחנו לא עוברים את אחוז החסימה, תבוא. הכי בכיר הלך להביא אותו מהבית. הכל בכוח. הרב אברג'ל, איומים, אם לא יגיעו אברכי הכולל, אין להם לחפש מזכורת. גם בצד הזה וגם בצד הזה. ככה ממנים פרנס על הציבור? הנה למדנו, הציבור צריך להסכים. אם הציבור מחליט שפלוני הגון, יבחרו בהגון. אם פלוני הגון, יבחרו בהגון. מה זה אונסים את הציבור? הרי הוא צריך לשרת את הציבור. לא הציבור צריך לשרת אותו. זה לא משכן בצלאל. זה לא בית פרטי שלו. זה בשביל כלל הציבור. שלוחי פרעה רדפו אחרי יתרו ולא ויתרו על חתימתו, אז יתרו היה מוכרח לברוח מפניהם מתוך מסירות נפש, כדי שלא יוכלו להשתמש בשם שלו על הגזרה. לכן כתוב יתרו ברח. מה זה ברח? פירוש שרדפו אחריו והוא ברח. אם לא הלך, ברח זה רדפים אחריו. בשביל מה רדפו אחריו? מה מחתימה? צריכים חתימה. לכן כיוון שהוא ברח מתוך מסירות נפש, הוא זכה לשכר גדול כל כך, שמבני בניו ישבו בלשכת הגזית. עכשיו מבורר מה זה מועצת החכמים של פרעה, ורואים שהתרגילים נשארו אותו דבר. שום דבר לא השתנה. ואם תשמעו את החשיפה שיש באתר שופר, נקודה טבעי, זה גם נמצא ברוטר כבר היום, אז צריכים לדעת, שמה רואים איומים, איומים על המועצת, שדור רעים מאיים עליהם לשנות חתימות. פעם ראשונה לבטל חתימה, אחרי שהם הבינו שהייתה תרמית, הם חזרו וחתמו, ואז הוא צלצל עוד פעם לאיים, שהראשון לציון אומר שאתם צריכים לבטל, כי הוא יותר גדול מכל בדין. ותבטלו את החתימות. וזה מעשה פליני, רחמנא ליצלן, שיבוש הליכי משפט בדבר שנידון בבית דין, בית משפט מחוזי, זה לא פשוט. אבל ככה זה עובד. ועל הציבור עובדים, מה פתאום? שלום ואחווה ורעות, הכל בסדר, ובפנים, יא חרב ודרב. אז לכן, כדאי לכם לשמוע שתתרשמו לבד. באוזן שלכם, לא תאמינו לאנשים, אני לא מבקש אף פעם שיאמינו לי, תשמעו את העובדות, וזה בבגץ, בבגץ אי אפשר לשקר, אם אתה מגיש לבגץ תצהיר, ואתה נחקר עליו, אוי ואבוי, אם יתברר ששיקרת, בבגץ להגיש את הבגץ, זה עולה בין 30-50 אלף שקל אגרה, אחר כך לעורך דין צריך בין 50-100 אלף לשלם, אולי יותר, תלוי איזה עורך דין, ואחר כך אתה צריך להפקיד גם סכום של מאות אלפים, שאם אתה תפסיד יהיה מאיפה לקח. ואחרי זה עוד יכולים לפסוק לך הוצאות שעוד עשרות אלפים. בקיצור, עם חרטות לא כדאי להגיע לשם. אז זאת אומרת, זו אמת שרופה שיצטרכו להתמודד מולה. אם כן, מה למדנו בסוף? שפרנס על הציבור, צריך שהציבור יחליט מה שהוא רוצה להחליט. הרב שח זכר צדיק לברכה אמר שאם גוזלים מבן אדם, אונסים אותו להצביע מה שהוא לא רוצה להצביע, זה נקרא גזלה. אסור לגזול לאדם את זכותו. אם הוא רוצה להצביע, שיצביע מה שהוא רוצה. ועוד כהנה וכהנה. אבל שלא יבואו עליכם באיומים, בהפחדות ובכל מיני דרכים. תדעו שעל פי התורה מה שלמדנו, הזכות שלכם להחליט מה שאתם רוצים. כן להצביע, לא להצביע, למי להצביע וכולי, זה תלוי בכם. הציבור צריך לרצות את המנהיגים שלו. לא המנהיגים יכפו על הציבור. אפילו מלך
ממליכים אותו העם. מלך ממליכים אותו העם, לא המלך מאיים, אני מלך עליכם. ברגע כזה יכולים לעשות לו הפיכה. אבל אם הם בחרו בו, אז הם רוצים להישמע לו. הם סומכים עליו שבאמת יפרנס אותם. מה זה פרנס? פרנס זה לא פרנס אותו, את אשתו, את האיש, את הילדה ואת הבת ואת החתן ואת הכלה ואת כולם, ואלה הם קורא שקופים. אלא מה? פרנס על הציבור זה מי שעתיד לפרנס אותם, לדאוג לכל צורכיהם. ויש בזה עוד מה להרחיב. למי שיש שאלות, בבקשה. תן לו רגע לדבר. להבדיל אף להבדלות, גם להמן הייתה מועצת. ומאוד לגבי הפרנס, נאמר שגם אין ממנים פרנס על הציבור, אלא מי שיש לו קופת שרצים על גבו. נכון. ואתה יודע למה זה? אני לא יודע. אז אני אגיד לך. בשביל שלא יתגאה על הציבור, לא מדובר בגנב, ברשע, קבל שוחד ודברים כאלה. אלא כמו משה רבנו. משה רבנו היה לו קופת שרצים. מה הייתה קופת השרצים של משה רבנו? שאבא שלו נשא את הדודה שלו. וזה היה קופת השרצים שלו. אמנם זה לפני מתן תורה, והיה מותר, לא היה איסור של הדודה, אחר כך זה נהפך לעריות, אבל לפני כן זה היה מותר, אבל בכל אופן מה שעתידה התורה לומר שהוא אסור, זה קופת השרצים שלו. אז הוא אשם במשהו? והיא ידיו אמונה, ידיים נקיות, לא לקח מאדם לא שור ולא חמור, ולא גזל ולא כלום. ולא אמר עליו הקדוש ברוך הוא שהוא רשע וגנב וכו'. זה נקרא קופת שרצים. בשביל שישפיל קומתו בפני הציבור, ידע להיות ענב, כי תמיד יזכירו לך, בואי נא, אל תרים את האף, אתה יודע מי אתה, כן, מאיפה באת, אתה יודע? אז הוא לא יוכל להרים את האף על הציבור. זה המטרה, הבנת? ולא הפוך, לוקחים איש גנב יותר, שודד, בנקים, ואם רוצח גם עדיף. כן. שאלה נוספת. כן, תן לבחור שם. תן לו שם. אחר כך נחזור אליו. תן לו שם, זה הבחור, הלו, רגע, סבלנו. נקידה. כן. כבוד הרב, שאלה. אני שומע הרבה אנשים שבאמת מתעסקים עם כל העניין הזה של הבחירות. אני שואל שאלה, החילונים מסתכלים עלינו ואומרים, תראה, זה מלכלך על זה, זה קלטת כזאת. אנחנו לא עושים חס ושלום חילול השם. אני באמת... אז בוא אני אסביר לך. קודם כל, החילונים עושים אותו דבר. ודבר שני, זה נכון שזה חילול השם. כי אם זה היה תורה, ובשביל תורה, אז אדרבה, צריכים להתאחד. אם המחנה הוא משותף, כמו שאני אמרתי בבחירות הקודמות, הרי אני באתי עם רקע של מי שמסוגל להביא המונים. אז מה זה רע לכם? למי זה יכול להיות רע? לחילונים זה יכול להיות רע, אבל לדתיים, מה פתאום זה יהיה רע? אבל אתה רואה שלא מחפשים לעמיד תורה, מוכנים גם לעקור תורה, רק שתהיה תורה שהם מייצגים אותה כאילו, וגם תורה הם לא מייצגים. הם מייצגים את המוסדות, שהמוסדות זה בעצם מזכורות לכל המשפחות והקרובים, ותו לא. ומה שלא משתלם לא עושים. אם זה היה תורה, לא ייתכן שאתה תבטל תורה של שני, אדרבה, כמה שיש יותר חיילים, כמה שיש יותר קצינים,
כמה שיש יותר, אדרבה, צריך לשמוח בכל אחד, תראה דעש. כל מי שבא, באים מאירופה, באים מאפריקה, באים מאסיה, באים מכל מקום, הם מקבלים את כולם. לא אומרים להם לא, כי יש להם מטרה אחת, להרוג, להרוג, להרוג. אתה רוצה להצטרף להרוג? יאללה. אבל פה, אם רוצים להגביר תורה, להגדיל תורה, אדרבה, מי שרוצה לבוא, לתמוך בתורה, לסייע, להביא עוד אנשים, תשמח. אם לא, אז זה לא לשם שמיים. יותר גרוע, אם אתם עקרתם תורה של אחרים, ביטלתם אנשים, מחקתם אותם. לא רק אני, הרב עמר, שהיה בן אדם שיכול לגרוף המונים, ורבנים נוספים. אם אתם בגלל התחרות על תפקיד, הייתם מוכנים להכפיש עד כדי כך ולבטל ואפילו להלשין על רב שיכנס לבית סוהר ועוד דברים כאלה, אז מה נשאר? ולא על דברים שהם חילול השם שעושה הרב ההוא ומצווה לפרסם אותו, אלא על מה? על דברים שהם פיצ'פקס כאלה ואחרים שגם הם עושים אותם. רק השני לא מוסר אותם. זה באמת חילול השם. אבל זה לא ישתנה, אנחנו בדור האחרון, וזה חייב להיות ככה, שיהיה מלא מחלוקות עד שיבוא מלך המשיח. אבל אנחנו קרובים אליו מאוד מאוד. מאוד מאוד. תודה רבה. תהיה בריא. תן לבחור פה הראשון שצביע קודם, ואתה האחרון אחר כך. הרב דיבר על טוב שם משמן טוב, ואמר שיוסף היה משם, אבל יוסף ידוע שהוא היה גם משמן טוב, כאילו הסביבה שלו היה קרוב אבינו. נכון. ואחר עסקו בתורה. נכון. אבל נכון, שלוש פעמים נכון, ארבע פעמים נכון. הוא עבד על עצמו מה שלא עבדו על עצמם אחיו, כי הוא נקרא בר חכים. הוא היה בן הכי חכם שהיה ליעקב אבינו. זאת אומרת, הוא היה למעלה מאחיו. לכן הוא חלם חלומות שהוא יהיה מלך עליהם, כי הוא נתעלה בזכות עצמו, לא מצד היוחסין. כי כל השבטים היו מיוחסים. והוא עוד היה קטן. הוא היה בר חכים, בן ספונים זה בר חכים של אבא שלו, שלימד אותו את כל תורתו. אז הוא עבד על עצמו בשונה מאחיו. לכן זה היה השם שלו. הוא יוסף, והוא יוסף שהיה במצרים. אפשר עוד שאלה? בטח. האם אפשר להגיע משמן המשחה לשם טוב? בוודאי. אדרבה, זה יותר קל. אם יש לך רקע סביבתי טוב, אז מה נשאר לך? לטפס עוד קצת. מי שבא מרחוב, והוא צריך לעשות כל הטיפוס עד שיגיע למצב של נורמלי, ואחר כך להמשיך לטפס, זה יותר קשה. טוב, תודה. שם בסוף. כן. ערב טוב של כבוד הרב. ערב טוב. קודם כל תודה שבאת לאשקלון. תודה שגם אתה באת. כן, אני רציתי אפילו. אני רציתי להגיד כמה דברים אם זה אפשר. בטח. דבר ראשון זה לגבי השמיטה. אנחנו שנת שמיטה. רציתי לדעת מה קורה לבן אדם שלא שומר על השמיטה. מה גורם לו בשמיים ובאדמה. העונש הוא גדול מאוד, בשביל זה גלו ישראל מארץ ישראל, ועברנו גלויות קשות ביותר, וכתוב במשנה הרבה דברים שזה גורם לכלל ישראל גם כן. בקיצור, יקבל עונש גדול. טוב, לגבי הבשר אני צמחוני, רציתי לדעת אם במחם גשית יש אורז ואוף, אני לא אוכל את האוף, אני אוכל רק את האורז. האם אני צריך לחכות 6 שעות או לא? אם זה לא, אם זה היה סגור והעדים עברו אותה בבעיה, אם זה היה פתוח ולא נגע בכלל, אז זה ספק. לא כדאי לקחת ממקום שנמצא זה ליד זה. בסדר. עכשיו לגבי מלחמת העולם השלישית, לגבי המפלגות, אמרת כבוד הרב שלפני שבוע לפני, אתה תגיד לנו למי להצביע. זה מחר.
אבל אנחנו שעה 12, עוד שעה זה 12. כבוד הרב, זה המילים שלך. אז בוא תדע, יום שלישי זה הבחירות, אז לכן ביום שלישי אני צריך לדבר. אני הייתי מאוד חשוב לי, דווקא באשקלון, שאנחנו נדע הראשונים לפני כולם. אז זה יהיה בעיה, תאמין, כי אני צריך לתת דרשה מיוחדת בשביל זה, להכין את הציבור לעכל את מה שאני הולך להגיד. כבוד הרב, יש לנו כל הלילה איתך. אתה אומר, תתחיל את הדרשה מעכשיו עד מחר. נכון, אני מוכן, עכשיו הגעתי. סדר גמור, אין דבר, אתה תתאפק עוד טיפה, זה יתפרסם בכל מקום. בסדר. עכשיו, אז לגבי הגוג ומגוג, לגבי אובמה, שמוכן לעשות הסכם גרעיני עם איראן, מה כבוד הרב אומר? כי בזמן האחרון לא שמעתי עליך לגבי כל מה שקורה בעולם המערב. אני עסוק באוי לך שס, אוי לך שס. אתה לא חושב שזה השנה הזאת, זה השנה שיכול להיות שהמשיח? אני כבר לא מדבר על תאריכים, כי הקדוש ברוך הוא, אני רואה שיש לו מתיחה, הוא מותח תקפיץ עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה, עוד טיפה. אבל אנחנו קרובים מאוד, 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 מאוד. יש כאלה שאומרים שהרב קניבסקי כבר התבטא על זמן קרוב מאוד. אבל אני לא שמעתי את זה מפיו, אז אני לא יכול להגיד. אבל ככה אומרים שביתו אמרה ככה בשמו, שהיא שמעה מפיו, שהוא אמר כך וכך. אולי זה אתה? מה זה אתה? משיח. תגיד את זה לשס. כבוד הרב, יש לי כמה דברים להגיד. רק רגע, שנייה, שנייה. הנקודה היא שהמצב הוא כזה דליק, דליק, שאין כדוגמתו. אתה רואה, אובמה הוא שונא יהודים, כמו שאמרתי מהיום הראשון שלו. הוא גם שונא אמריקאים. הוא אוהב מוסלמים. הוא מוסלמים שיקר את כולם שהוא נוצרי. הבאתי בזמנו קלטות שהוא אומר תוך כדי דיבור שהוא מוסלמי. אחר כך אומרים, לא, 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 מוסלמי, נוצרי. ואחר כך אומרים לו, אתה אמרת, שקרן כרוני. עכשיו, בקונגרס, בסנאט, הרבה נגדו, יודעים שהוא הולך לעשות הסכם, הוא רוצה לדפוק אותנו, זה ברור. אבל הם הסבילו גם, כי השטן הגדול יותר מפריע עליהם. בשביל שאיראן תגיע להגמוניה שהיא רוצה, היא לא רוצה פחות מדעש. דעש חטף את הרעיון של איראן, והחליט להשליט את הרעיון של מדינה אסלאמית על כל העולם. אבל איראן התחילה עם זה, וגם טורקיה רמזה, ארדואן אמר, שהוא רוצה להחזיר את המלכות העותומנית כמו שהייתה. בקיצור, הג'ננה של כל המנהיגים עכשיו זה לשלוט על כל העולם. אז לכן עכשיו איראן כאילו נגד דעש, כי מה, אתם רוצים לתפוס לנו את מה שאנחנו תכננו וכו'. אתה רואה, כולם נלחמים בכולם. ואתה יודע, עלו ליפול גם בידיהם של אלה כל מיני נשקים כימיים, ביולוגיים, ואולי אפילו פצצות כאלה שמלוכלכות, אפילו אם לא נגיד גרעין ממש, אבל מלוכלכות. וחביבי, זה ברגע אחד יכול להתלקח, כי לישראל אין הרבה צ'אנסים. אם ייפול עליה פעם אחת משהו ואפילו קטן, היא תצטרך לתת מכה שנייה כזאת שיתחסל מדינות שלמות. אחרת מה יקרה? לא נשאר בכלל. יישארו רק כמה צוללות שיהיה להם אפשרות למענה שני. אבל מה זה שווה לנו? זאת אומרת, צריך להיות תמיד עם ההדק, כמו שאומרים, זה בחלק הפיזי הנראה. בחלק הרוחני היינו יכולים לנצח את המלחמה בלי יריעה אחת. אם היו שומעים מה שאני אומר כבר שנים, להחזיר מיליון בעלי תשובה תוך שנה, היינו נגלים, אבל אף אחד לא לוקח ברצינות להחזיר אחד אפילו תוך שנה. זה מה שעשית היו... כבוד הרב כבר, הרבה החזרת בתשובה, וגם בצרפת בליון, שהיית בליון, הרבה חזרו בתשובה אותך, בזכותך, שגם עלו לארץ. אני יודע, נכון, אבל זה עדיין חסר. צריך מסה שהקדוש ברוך הוא כבר לא יכול. אני אמרתי בדרשות האחרונות שהקדוש ברוך הוא מחכה שמישהו יתיר אותו ממעשרו. והוא אומר שמי שיכול להתיר אותו ממעשרו זה התשובה. כתוב, אין ישראל נגאלין אלא בתשובה. הוא בא לציון גואל ולשווה פשע ביעקב נאום השם. מתי שיהיה שווה פשע ביעקב, יבוא לציון גואל. אז זה תלוי בזה. אבל אם שס ביטלה את כל עולם התשובה, מחקה את עולם התשובה, זאת אומרת, רואים שאנחנו הכי קרובים, כי השטן השתמש במקבעות וזקן נגד התורה והתשובה. נכון, ודווקא רציתי להגיד לך משהו לגבי שס. כן. הרב,
אני פשוט לפני שנתיים הייתי ראש מטה באשקלון בפז, וקיבלתי איומים, אתה לא יודע כמה איומים של שס. אפילו באו אתמול בדלת שלי, אמרו שזה צריך שס. אני הסברתי להם שבחיים שלי לא הצבעתי שס ולא בחיים לא אעשה שס. הם אמרו, מי הרב שלך? אמרתי, הרב אמנון יצחק. אמרתי, אני אעשה לפי מה שאומר הרב אמנון יצחק. אז הם אמרו, אבל אולי הרב אמנון יצחק יגיד שכן צריך להצביע שס. אמרתי, אני לא חושב. זה תחיית המתים. בדיוק. כן. נכון. אז זה היה פשוט מאוד, מאוד קשה לכבוד הרב. היום צלצל ליהודי, יש לי הרצאה בחדרה עוד יומיים, צלצל יהודי שמאיימים עליו לא לפרסם את זה. קוראים מודעות, עושים כל מה שרק אפשר שלא יתקיים. כך הם עובדים שנתיים, זה לא מאז. למה אני פתחתי עליהם בתקופה האחרונה? אני שתקתי ושתקתי, סבלתי את מה סבלתי, בלעתי, שלום. אבל עכשיו הם חוזרים עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ומונעים הרצאות וכו' וכו'. בוא הנה, עוקרי תורה כאלה חייבים ללחם ולהוכיח את רשעתם. אי אפשר להעמיד תורה על חשבון השני, אי אפשר להרוג אחר ולשבת לאכול ארוחה. אין דבר כזה. הייתי כמו דניאל עם הריות עליי. כן? ככה זה הרגשתי. אבל כבוד הרב שיסלח לי, כי פשוט אני כל כך עשיתי לך הגנה על כל הדברים, אילולים, אילולים, דברים לא יפים, זלזול הרב, חבל הזמן, זה שנאת חינם. אמרתי, איך אתם כיהודים יכולים לדבר ככה לרב המנצחק? זה רב המנצחק. אתה מדבר אתמול, הרב דוד יוסף קילל אותי ימח שמו. כבוד הרב, זה קשה לשמוע את הרב. יש לי הקלטה מזה. אנחנו רוצים לראות. אתה מבין, זה ככה אנשים, ככה הם, ככה הם. הם לא יכולים לסבול שיהיה עוד אחד שיש לו איזה כוח, משהו לדבר עם מישהו ולהשפיע. הם רוצים שכל העולם יתבטל, רק ישמעו אותם. אבל למה רק, כבוד הרב, רק אתה אומר את האמת? למה אחרים פוחדים להגיד את האמת הזה? מה לעשות? אתה רואה שאפילו בימים האחרונים נוכחנו שעוד שני רבנים, שרבים חשבו שהם יגידו את האמת, גם הם הצטרפו. בעיה? להעמיד את האמת באמת, זה קשה מאוד. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אלפי שנים, הוא האמת, תורתו האמת, אבל עדיין העולם לא הולך על פי האמת. אז תהיה לך כמה סבלנות. יש לבורא עולם אלפי שנים לחכות עד שהאמת תבצבץ. ואני משתדל להתמיד במסירות נפש עם האמת ולדקדק בה על כל תג. אז אני ממש מבקש סליחה כבוד הרב שהייתי מול החיות האלו שדיברו איתי ככה עליך, שאני כל הזמן עשיתי לך הגנה וששמעתי הדברים האלו, אני מבקש סליחה. ממני? לא, אתה צריך היית למחות בהם, זה הכל. אני לא שמעתי את זה. רציתי להיות במקומך, כאילו... אבל היית צריך לחייך להם ולומר להם, תשמעו, אתם לא מבינים, אתם עושים אותו עשיר. כל הזכויות שלכם עוברים אליו. אז אתה עשיר מאוד. מה? אתה עשיר מאוד. אני מאוד מאוד עשיר. מאוד. חוץ ממה שעשיתי, אתה יודע, אם תיכנס עכשיו ליוטיוב, תסתכל כמה כתוב מצד שמאל של המסך, 172 אלף סרטונים יש לי שם. אתה יודע כמה יש שם בכל סרטון? 400 אלף, 450 אלף, 300, 200 אלף, כך וכך, שאנשים צפו מאות מיליונים צפיות. זה רק ביוטיוב. לא גוגל, לא טוויטר, לא פייסבוק, לא באתרים, לא בוואטסאפ, בלי. אתה יודע כמה תורה זה? כל מילה זה תרייג. וחוץ מזה כל השסניקים מעבירים לי את הזכויות. אז תהיה לך, אין אדם יותר עשיר ממני בעולם. כדאי להיות במקומך כבוד הרב. כן, אבל צריך ללמוד לספוג הרבה כללות והרבה בזיונות. זה לא פשוט, צריך להתרגל לזה. אנחנו איתך כבוד הרב. אני רציתי לבקש ברכה אם זה אפשר. כן, בשמחה. דן אהרון בן לאה. דן אהרון בן לאה, בריאות והצלחה בכל. תודה רבה כבוד הרב, ואני אוהב אותך. תודה. תגיד, אתה יכול להראות להם את זה מה שאמרתי? אתם 172? אני לא יכול, ביי. כבר עלה? 177 אלף. כן, בבקשה, בחור פה משמאל.
הנה, אבל תראה להם. אתם רואים במסך, מצד שמאל, צמן להם בעיגול, צמן בעיגול. אתה יודע להגדיל את המסך? קונטרול פלוס. כן? הנה, יופי, תראה להם, 170, 107, איפה? שירו. תזיז את זה. עכשיו תיכנס לצד שמה, בצד מצד ימין. מתקן, 177 אלף תוצאות. תלך שמאלה, שמאלה. כתבות יש עליי למעלה מחצי מיליון כתבות. לך שמאלה, שמאלה. לך שמאלה. כן, יופי. במסננים תלחץ. יופי. לך שמאלה טיפה. מספר צפיות כתוב, אתה רואה? מצד שמאל. שמאלה, עוד טיפה שמאלה, למטה, כן? מספר צפיות. תחזור שמאלה. די, עצור. רד למטה טיפה, טיפה. עוד, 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 זהו, מפה, תסתכלו. הסרט הזה צפו בו 418 אלף איש. לא איש. זה הקלקות, יכול להיות שבבית ישבו כמה אנשים. אבל נכנסו לצפות בזה 418 אלף פעם, הלאה, רד. 258 אלף בסרט הזה, הלאה. 253, רד. 251 אלף. 236 אלף. 232 אלף. 214 אלף. 211 אלף. 202 אלף, וככה זה הולך ויורד כך, וכך 177 אלף סרטים כאלה. אתם מבינים כמה תורה יש? תודה. כן, תן לה בחור. כבוד הרב, יש לי סבתא שהיא חולה, ואפשר שכבודו יגיד כמה עצות למשפחה, מה אפשר לעשות? המשפחה פה? הבנים שלה לא פה. בת כמה היא? 67 אני חושב. מה יש לה? את המחלה. כמה זמן? אני לא יודע. מה אומרים הרופאים? סופני? לא. מה? הבנתי מי אמא שאופטימי מחסית. טוב. שכל הילדים ומי שבמשפחה יכול לטענות 40 יום טענית, לא אוכלים מעמוד השחר עד צאת הכוכבים, לא אוכלים ולא שותים. חוץ משבת, יום טוב וראש חודש וחול המועד. ובחודש ניסן גם כן לא מתענים. אז אם יעשו את זה, יש אפשרות אחרת. נתענות שלושה ימים רצוף 72 שעות וגומרים עם זה. ואם לא, אז יומיים רצופים 48 שעות ועוד 13 יום. או יומיים בעוד יומיים בהפסקה של יום, אז גומרים עם זה, זה זכות גדולה, ואחרי זה מבקשים את הבקשה שהיא תחיה וכו' וכו' וכו', וזה יכול להושיע ממש. כבודו, אני יודע שיש לסבתא בת שאני לא חושב שיכולה לעשות את זה. אני לא אמרתי, מי שלא יכול יפדה את זה בממון, מי שיכול יעשה, אבל עדיף שיצומו. אלף שקל. וזה במקום, זה בזכות, במקום של בזכות של הזה, אבל זה רק למי שלא יכול, כי עדיף זה עצוב. הבנתי, ויש אפשרות אולי לדבר עם הרב אחרי הרצאה? אפשר. תהיה בריא. כן, אני גברת, גברת עכשיו יש. שלום. אני רוצה לקרוא דברים חשובים מהדף שכתבתי. כן. מורנו ורבנו, הרב אמנון יצחק, הקדוש ברוך הוא בחר בך להיות מנהיג של עם ישראל, כי מישהו אמיתי עם עצמו יודע שהאמת נמצאת עם הרב אמנון יצחק. הרב אמנון יצחק, באתי לומר שכואב מה שעושים לך בשס, כי הם מקנים בך, אתה איש חכם, טוב וצדיק אמיתי. אנשי שס, אכפת לכם רק מעצמכם. הרב אמנון יצחק תמיד כל חייו דואג לעם ורוצה טוב לכל עם ישראל.
והשם בזכותו יביא את הגאולה. והחלק הבא זה שיר קצר. אתה עוקפת את השיר שלי. טוב. ים רחוק, מעמקי ים הלב, הגלים מתרבים כמו דברי התורה שלך. עמוק עמוק, בתוך מים חיים יש שם. סודות התורה, זה כמו שהניחו מכתב בים, ומצאו וגילו פנינים ויעלומים. מכתב התעוררות לאלוקים. גשם של מבול, זה כמו אנשים שמתנגדים לאמת של אלוקים. וכבוד הרב אמנון יצחק, הוא מאיר לעולם את אלוקים, כמו השמש. כי אחרי הסערה צריכה לבוא הגאולה. תודה רבה. תן לו בבקשה שם מצד שמאל. ערב טוב. כן. בבחירות האחרונות אתה הודעת שאתה מקים מפלגה וזה, ובאותו יום ש"ס הם פרסמו סרטון, השתמשו במרן נגדך. סרטון שקרי, אבל שקרי וערוך בחתוך, חתוך, ולא נאמר על העיניים, משאירו ליום האחרון. עכשיו על זה אני רוצה לדבר, שביוטיוב באותו יום שפורסם, כל אחד שנכנס לאתר, האורחים בחרו לשים את הסרטון הזה בכותרת. כל מי שנכנס ליוטיוב רואים את הסרטון הזה בכותרת הראשית. ואני שואל, מי דואג לזה שזה יהיה דווקא כסף, כסף. בכסף, תראה, כבר הבחירות 3 חודשים כמעט. אני מדבר על ש"ס, פיצוצים על ש"ס. אף אחד לא מזכיר אותי. איך יכול להיות שזה לא מעניין את העיתונות ואת הרדיו ואת הכל? רק שאתה חושף. לא משלמים כסף שיסתמו, אל תזכירו אותו. כמה אתה רוצה? 100,000? 200,000? אל דבר. עיתון, לא לפרסם. כל מה שהוא אומר, לא להגיד. משלמים לכולם, ואז אתה לא שומע, אין בן אדם כזה בכלל. יש אולמות בבני ברק עכשיו ש... איימו עליהם שלא ייתנו לי יחד לעשות שם הכנסים. עכשיו היה בקונטיננטל, היו איומים, רק הם לא שמעו להם. כשאני הייתי בירושלים, בשערי ירושלים, אתה ראית כמה אנשים באו להתנגד? 300 איש עמדו בחוץ צועקים, וחלקם נשלחו על ידי הרב ראובן אלבז להפריע לי. המחזיר בתשובה דגול. אז זאת אומרת, זה לא יאומן כי יסופר כמה הם שונאים מקנאה. למה אבל האורחים שם הם משתפים פעולה עם נגיד והסרטון? כסף, כסף. יפה. כולם עובדים בשביל אבל כסף. אבל זה ארוך בצורה מכוערת. אבל ככה ש... זה העולם כסף. אתה לא מבין כסף, כסף. תן כסף, את יציירו אותך האדם הכי צדיק באשקלון. מישהו אחר שלם יותר ממך, יכתבו עליך הכי רשע באשקלון. תן כסף. ככה זה עובד. כל התעשייה עובדת ככה. היום, אם שהמרן איננו, אם היית מתמודד, כמה אתה חושב שאתה בקולות, אתה... לא חושב בכלל, למה אני צריך לחשוב? למה לבזבז מחשבה? הבנתי. ומחר אתה מפרסם את ההודעה שלך לגבי הבחירות, זה יהיה בשיעור של הבוקר? בשיעור של הערב. בערב. בכל זאת מה שאני יכול להבטיח כבר מעכשיו, אני לא מחייב אף אחד, בשונה מאחרים. מי שישמע לי יקבל ברכה שאין כדוגמתה. מי שלא ישמע לי, אם ירצה להתברך, לא יועיל לו הברכה. שאתה תבחר במפלגה מחר, כמה אתה חושב שיזרמו קולות ממך למפלגה? עשרות אלפים, כמה אתה חושב? הפתרונים לאלוקים, אני אשאל פה את הציבור, כמה ישמעו למה שאני אגיד? לא משנה מה אני אגיד. כמה? הנה רוב הציבור,
אז תעשה חשבון כמה זה יכול להיות בכל מיני ציבורים וכו'. עזרת השם. תודה. תהיה בריא. כן, תן להם שם מאחור. ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. אנחנו אוהבים אותך אהבה מאוד מאוד גדולה. השם תודה. השם ישמח אותך ויחזק אותך. תודה. איך אני יכול להיות שותף בעסק הזה? אנחנו רוצים להיות שותפים בעסק שלך, של המאות אלפים שרואים אותך. איך משתתפים בעסק הזה? קודם כל... איך אתה מכניס אותנו? בוא אני אסביר לך. את ה-177,000 לא אני עשיתי. זה יהודים שלקחו סרטים שלי שלמים, חתכו חתיכות או לפי השאלות, או קטע מצחיק, או קטע כזה, או קטע כזה, או מוסר על דבר כזה או דבר כזה, כותבים שם. לקטע, ומעלים אותו ליוטיוב, זה לא עולה כסף. ומעלים, אז הם זוכים ומזכים את הרבים. הם לקחו חומר קיים, רק חתכו אותו, ושמו אותו, ומפיצים אותו פה ושם ושם ופה, כל הזכויות עכשיו למי שחתך את זה ונכנסו לשם. והיית בלי להשקיע, בלי כלום. דבר שני, להפיץ דיסקים, קלטות, להביא להרצאות, לעורר אנשים שיסתכלו באתר, שופר.tv, עכשיו יש לנו כרטיס לנוסע, אין לי, כבר נגמר, אנחנו מדפיסים עכשיו כמות רצינית, זה עם ברקוד, כרטיס עם ברקוד, שמי שיש לו טלפון חכם, ויש לו תוכנה, אפליקציה של ברקוד, הוא מסתכל ככה עם הטלפון על הברקוד, טר, נפתח לו סרט שלי ישר. הסטודנטים, תיכוניסטים שנוסעים באוטובוסים, ברכבות, בכל מיני מקומות, חונים בחניות, יושבים בתי קפה, אתה שם לו כרטיס כזה על המקום, ושלום, הוא לוקח את זה, מסתכל מה זה, מה כתוב, שם את הברקוד, נפתח לו סרט על המקום, בלי לתרוח, בלי כלום. זה דוגמה, כן? עוד משהו, כבוד הרב, אם אפשר ברכה לאחי, נשרו לו השערות, כנראה זה בפחד, אין לו מחלה ברוך השם או משהו כזה, אבל פשוט נפלו כל השערות נפלו. נו, אז הוא לא צריך להסתפר כבר. ברוך השם, אבל הבעיה שזה גם אגבות. כן. השאלה, הוא גם בן 10, אז מה הרב מצא לעשות? מה, זה חשוב לו מאוד? בן כמה הוא? בן 10, הוא ילד. בן 10, וזה רק מפחד אומרים הרופאים. כנראה. הבנתי. והוא דתי. הוא דתי, כן. תגיד לו שיקרא שתי משניות כל יום, ובעזרת השם יתברך, יצמח לו שער. תודה רבה, יישר כוח. תהיה בריא. תן לבחור פה. כמה יש כאלה? כן. ערב טוב הרב. רציתי לשאול לגבי עניין של הקשרויות, של הבדץ, אם יש משהו חדש לגבי זה? תראה, אין חדש, יש בעיה בקשרות בכלל של חלק אני מדבר. בכל הבדצים והכל. אנחנו אמרנו שאנחנו נשתדל לעשות שחיטה ולפתוח משהו שיהיה לציבור. אם אתה רוצה להתעדכן בזה, צלצל לשופר, יעדכן אותך מה יש, איפה יש, מה אפשר וכו'. וזה כבר יצא לדרך? משהו קטן בינתיים, קטן. אבל זה הולך להתרחב עכשיו יותר, כי אנחנו בודקים איפה המקומות שאפשר לעשות זה באופן רציף וקבוע. תודה רבה. בינתיים דגים זה גם בריא. כן, מה זה כמה דגים? יש אוקיינוס מלא, מה זה כמה דגים? כן, תן לו יהודי שם בסוף. חוץ מזה, תדעו, מי שלא מוצא, יכול לקחת שוחט מומחה וירא שמיים באמת, כי צריך להיות באמת ירא שמיים ומומחה. ויכול לעשות שחיטה לבד. מה? בבני ברק הרבה עושים חבורות. זאת אומרת, קבוצה של אנשים מחליטים, לוקחים שוחט פרטי, קונים כך וכך, שוחטים ולתראות. יש כאלה שלא צריכים אפילו להפסיד את הבהמה. הם מסכמים עם הבן אדם שמביא את הבקר, או את הכבשים, או את העופות, או לא משנה מה, שמשהו לא בסדר, הם לוקחים אותו בעצמם. כן. ערב טוב. ערב טוב. ברוך הבא, כבוד הרב, ארנון יצחק. ברוך הנמצא. עליך נאמר, כראות פניך שמח ליבי. ברוך תהיה. לפני כחודש לא התפניתי לראות את הסרטים ביוטיוב, כי אני באמת אני חורש הרבה שמה,
הייתה לי שיחה עם רעייתי ודיברה איתי על איזשהו סרט בינך לבין הרב שלום כהן. כן. והיום ישבתי וצפיתי בסרט. בתגובה שני לדבריו מלפני שנתיים. חייב להגיד שזה היה מקצועי למדי. כל הכבוד. זה עוד לא הגרסה האחרונה. כן, יש משהו. כן. אבל הנקודה היא מאוד כואבת. נכון. אני שומע את ההתנהגות של רבנים בעלי תואר, בעלי שם, שהם אמורים להפיץ תורה, להפיץ אמונה, להפיץ... להפיץ אהבה, להפיץ אחווה, להפיץ שלום. כתוב תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, לא מלחמות. אמת, אמת. ושורה תחתונה, האמונה שלי אישית, כי בחור שגדל על ברכי האמונה, הבית שלנו במקנס לפחות, אני יודע שרק האמונה החזיקה אותנו. אני גרתי בשכונה של 50 ערבים, ואף אחד, אף פעם לא נגע בנו, בכוח האמונה. איך? הלכתי, שאלתי את הרב שלנו, של מקנס, הרבי שמותו לדנו. אמר לי, פשוט בני, תגיד, לפני שאתה יוצא מהבית שלושה פעמים, טיפול עליכם ממתה ופחד. ואף אחד לא נגע בנו. לא מכות, לא כלום. אמונה גדולה, אמונה טהורה. לכן, כשאני רואה את הדברים שחכמים, איך מתנהגים, וכשראיתי את הסרט, ראיתי עוד כמה רבנים בעלי שם, אני לא רוצה להזכיר, יושבים... נהנים! ושומעים. נהנים, חייכים, שהוא קורא לי סטרה אחריו. כן, ראיתי, אני אומר לך, אני לא יודע. פשוט פגע לי באמונה. אני לא יודע למי להאמין בכלל. מי תאמין? מי את מתרוץ? בשביל זה אתה לא שמעת בתקופה האחרונה, התחלתי להקריא מספר הדור האחרון שמסביר... אה, זהו. מי יהיו... איפה? יש אפשרות להשיג אותו. איפה? אני צלצלו לשופר. אני מצלצל לקבל תשובה אחרי שבועיים. לא להגזים, אתה מעליב אותי עכשיו. לא, לא. שלושה ימים. שלושה ימים, בסדר. אבל מכל מקום תקשיב, תשלח אימייל ויחזרו אליך במידה ולא ענו. דבר נוסף, אתה צריך לדעת שבספר הזה מרוכז מהתורה, גמרא והלאה, תנאים, אמוראים, גאונים וכו', כל מי שדיבר על הדור האחרון מה יהיה, הכל מובא שם. ואני קראתי כמה קטעים שהם נוגעים למנהיגי הדור האחרון. ולהסביר מה זה הערב רב שיהיה מעורב בישראל בזמן האחרון. ומה יהיו פעולותם, מה יהיה תכסיסיהם, מה יהיו כוונותם, הכל מתואר, ואתה קורא ואתה יכול להצביע, זה מדובר על זה, זה מדובר על זה, זה על זה. ממש ככה אתה רואה את היום, את מה שכתוב מאז, בדיוק. אתה תשלח לי את זה? אמרתי, תצלצל, בעזרת השם יגידו לך, זה, משיגים את זה באיזשהו מקום. לסיום, אני רציתי להגיד לך, כליד של העיר מקנס, אני מתבייש, מתבייש, אני לא יודע איזה חינוך קיבל, איך קוראים לו, דורעי בכלל? כן. אז אני יודע איזה חינוך הוא קיבל. פשוט, אני לא מזדהה איתו, שתבין, כי העיר שלנו, העיר שגדלו בחכמים, כמו רבי שלום מסס, רבי יוסף מסס, אנשים בעלי שם, בעלי תואר, רבי יוסף מרגי, אנשים שכל אחד זה היה תורה בפני עצמה. אז ככה שאין לו מה לעשות בעיר שלנו, אני אומר לך כבר. ושהקדוש ברוך יחזיר אותנו בתשובה. תודה רבה. אמן, תהיה בריא. כן. עוד שאלה לגברת פה. ערב טוב. אני הייתי רוצה ברכה לבן שלי ניחיים בן אורלי. מה יש לו? הוא לא מרגיש טוב קצת. בן כמה הוא? בן 22. הוא שומר תורה ומצוות? יהי רצון, את אומרת. יהי רצון באמת. אז מה השם שלו? זיווג, כבוד הרב, זיווג. הוא יוצא, אני לא רוצה להגיד לך. מה השם שלו? ניחיים. חיים בן? ניר חיים בן אורלי. ניר חיים בן? בן אורלי.
אורלי, רגע, השם יחזיר אותו בתשובה שלמה, יהפוך לבבו לטובה, יסלק מעליו אישה לא ראויה, וימצא זיווג הגון מהרה. אבל את תהיה מוכנה לשים כיסוי ראש לכבוד זה? קודם כל, זה אני לא מבטרת עליו, תדע כמה זמן יש לי אותו. ברוך השם. והוא איתי כל בוקר ואני קורא תהילים. אבל למה הוא נפל למטה? לא נפל. אז תשימי למטה. חבל על הזמן, אף אחד לא יצליח להוריד לי את זה. זה ברור. עכשיו נראה אם מישהו יצליח לשים לך את זה. קחי, תן לה. שהזכות הזאת תעמוד לך שתראי את הבנים שלך בתפארתם. טוב, אני אשמיע לכם את השיר ונסיים בעזרת השם באווירה של שמחה לפני הכרעה מחר. בבקשה, מי שירצה בסוף כיסוי ראש, ציציות וכולי, כך כך. נחזיר עטרה ליושנה כשמרן בראשנו, ומני פז גדל עוונה ונפלה עטרת ראשנו. בראשם עבריין מורשע, ברור כי ממנו לא תבשע תפארת ספרד הענבה, נשפלת בגדול בעלי הגאווה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לוחש לכבוד עדה, עד נחלק בין דלדה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לוחש לכבוד עדה, עד נחלק בין דלדה. איך לוחש לכבוד עדה, עד נחלק בין דלדה. שקר דק, שקר גס, בכל נחלול לחול אונס, דורעי את מרן אנס, ובהסכם אוסלו שם גם פס. שקרן גנב וגם רשע, בפסק מרן דינו מורשע. ומה יאמר מקבל השוחד, אין כמוני גם לא אחד. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. מילה שלו שווה אוויר, חובה זאת יש להבהיר. ניסים זאב העיף בטיל, ועל מועצת זאת הטיל. את הרב עמר הוא הכפיש, ובין הרב לאביו הבאיש. לחכמות בת הרב ניסה, וגם לאשתו הכין כיסא. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמת עלינו פס, איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. איך לא חש לכבוד העדה, עד נחלק בין דלדה. כספי המקוואות נעלמו, בעקבותיהם לא נודעו. כך הדרך, זו השיטה, כי דורעי אותם היטה. בכל מפלגה הכי חילונית, מעיפים מיד על מיליונית. ו
כולם חכמי שס נוקטים להלכה, קופת שרצים זו רק ברכה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמפה עלינו פס, איך לא חשתי כבוד העדה, עד מחלק בין דלדה. אוי לך שס, אוי לך שס, איך זה זמפה עלינו פס, איך לא חשתי כבוד העדה, עד מחלק בין דלדה, איך לא חשתי כבוד העדה.